למען השם, עם דוב אלבוים ודניאל הרטמן. שלום, מזינות ומזינים, כאן הפודקאסט, למען השם, מבית מדרשו של מכון שלום הרטמן. אני דניאל הרטמן, ואיתי תומר פרסיקו, חוקר כאן במכון. שלום. והנושא שלנו להיום, הוא כמו כל פעם שבו נושאים מכתיבים את עצמם על מודעותנו, הוא הנושא של מדינה יהודית או מדינת כל קורבנותיה. מין משחק על מדינה יהודית או מדינת כל אזרחיה במקרה ומישהו לא הבין את הרמז. קרה אסון נוראי השבוע, שבו 12 ילדים נהרגו מטיל איראני שנורה על ידי חיזבאללה. 12 הילדים האלו באו ממג'דל שמס. הם דרוזים. ובמדינה, בשיח הציבורי, היותם דרוזים לא היה רלוונטי. אני הרגשתי. הם היו ישראלים. ישראלים נהרגו מטיל איראני, מהאויב החיזבאללה. אבל הנושא הזה של מה גורם לאדם להיות ישראלי, הוא שאלה שאנחנו, הרוב היהודי במדינת ישראל, אני לא יודע אם הוא חשב עליו או אם הוא חשב עליו בכיוונים מסוימים והוא יצר איזו דיכוטומיה. מדינת ישראל כבית הלאומי של העם היהודי צריכה להיות מדינה יהודית. ויש איזו תודעה של משחק סכום אפס בין מדינה יהודית למדינת כל אזרחיה. <אז> והנושא הזה תמיד הפתיע אותי, משום שאין כזה דבר מדינה שהיא לא מדינת כל אזרחיה. עצם המושג, הביטוי, זה כמעט טוטולוגיה. אתה אומר מדינה, מדינה הוא מערכת שמאגדת את האזרחים שלה. <אז> זה לא משנה אם אתה דמוקרטיה, זה לא משנה אם אתה דיקטטורה, זה לא משנה אם אתה מלוכה, לא משנה. צפון קוריאה היא מדינת כל אזרחיה, כל מדינה, מעצם הגדרתה, היא מדינת כל אזרחיה. זה המשמעות של המונח הזה. רק אצלנו יש איזו התלבטות של איזשהו מתח פנימי. הרצון שלנו לחזק את הזהות הלאומית שלנו, אולי אפילו להצדיק אותו. אולי בגלל שכל כך הרבה שנים לא היה לנו. הננו כאן, אנחנו כאן, אנחנו עכשיו מדינה יהודית, מה מש... שאלפיים שנה חלנו, הננו כאן, ויש תחושה, אין לנו מקום למשהו אחר. ואז קורה אסון. זה יכול להיות היום, זה יכול להיות ראש הממשלה כשהוא נוסע ונותן את הנאום שלו, שדיברנו עליו שבוע שעבר. אחד החיילים שהוא התגאה בו הוא החייל הבדואי. אבל אנחנו יודעים שהאזרחים הערבים הישראלים, או בעלי האזרחות, בעלי כל המורכבות של השמות, אני אקרא להם היום הישראלים ערבים פלסטינים, לא מרגישים שייכים. בשעת מלחמה, הם מרגישים עוד יותר ניכור, כשמדינת ישראל גם נלחם כנגד חלק מהעם שלה, ואז נהרגים. וכשאתה קורבן, פתאום כולם ישראלים. ויש בזה מצד אחד משהו מאוד יפה, אבל מצד אחד זה מעייף, זה אפילו מבייש קצת. שאתה צריך למות כדי שאני אראה אותך, אבל אם אתה לא מת, אני לא רואה אותך. זה הנושא שאני רוצה לדבר איתך עליו. כשאתה מתחיל לחשוב על הנושא. יש דרוזים, ויש בדואים, ויש פלסטינים, ויש נוצרים, יש הרבה תתי קבוצות. מדינה יהודית, לדעתך, סותרת את המושג הזה של מדינת כל אזרחיה? אני חושב שעמדת פה על שתי זהויות שאנחנו מאוד אוהבים לנכס ושמאוד חשובות לנו. האחת זה הזהות היהודית. הלאומית, אנחנו יהודים, בני הלאום היהודי, האומה היהודית, העם היהודי, וככאלה מגיעה לנו מדינה משלנו, ריבונות, הזכות להגדרה עצמית וכל אלה. והזהות השנייה שאנחנו מאוד אוהבים זה הזהות של הקורבן. אנחנו קורבנות נצחיים, היינו קורבנות בגולה בפוגרומים והיינו קורבנות בשואה, מאוד קל לנו להזדהות כקורבנות ואולי גם להזדהות עם קורבנות, כן? אם יש פה קורבן אז אנחנו מרגישים איזושהי אחווה. ויש בזה משהו טרגי, שבאמת, כפי שאתה אומר, צריך להפוך לקורבן כדי לקבל לא רק אמפתיה, אלא גם להתחיל לדבר על לקבל את הזכויות הבסיסיות שלך כאזרח. עכשיו, כציוני, אני ודאי חושב שליהודים מגיעה מדינה, מגיעה ריבונות, הם צריכים לממש את הזכות שלהם להגדרה עצמית, והזכות הזאת ממומשת בארץ ישראל, לא על כל ארץ ישראל אולי, אבל בהחלט בארץ ישראל. ולכן אין לי בעיה עקרונית עם זה, אני חושב שזה מוצדק ואפילו מצוין שליהודים תהיה מדינה. אבל באמת יש את ההרגשה הזאת, כפי שאמרת, של משחק סכום אפס, שכאילו אם אנחנו נאפשר שוויון מלא בתוך המדינה שלנו למיעוטים שאינם יהודים, משהו ייגזל לכאורה מהריבונות שלנו, מהלאומיות שלנו, מהזכות שלנו על המדינה וכולי. וזה מביא אותנו למקומות טרגיים, מקומות לא נעימים של אפליה. וזה מביא אותנו לכל מיני חוקים כמו חוק הלאום. למציאות שבה מכיוון שהגדרנו את זה כמשחק סכום אפס, פתאום זה באמת הופך להיות משחק סכום אפס. ממה ואפס... מפחדים? זה כל כך בסיסי. ממה אנשים מפחדים? למה שוויון מפחיד ואיפה הנקודה שהיא לדעתך מאיימת על מדינה יהודית? קודם כל, צריך לומר, זה לא תמיד הפחיד אותנו בצורה כזאת. זאת אומרת, לפחות רשמית, מגילת העצמאות מבטיחה שוויון מלא. שוויון אזרחי, תרבותי מלא לכל המיעוטים וכולי. נכון שזה לא ננהג בפועל תמיד, כן? אבל הייתה לפחות את היומרה להבטיח משהו כזה. ואני חושב שעבור חלק, עבור החלק הקיצוני ביותר של היהודים, זה לא עניין של פחד, אלא זה עניין של אידיאולוגיה. הם... חושבים שמי שלא יהודי צריך להיות פה כגר תושב, שהוא באופן עקרוני נחות, צריך להכיר בזה שיש את העמדות האלה. זה עמדה, דרך אגב, של הרב סדן במפורש. כן, סמוטריץ' גם מדבר על זה, שלא יהודים צריכים להיות באופן עקרוני במעמד נחות. זה המדינה של עם ישראל בארץ ישראל שמתחבר לאלוהי ישראל, ושאר אנשים הם יכולים להיות בסך הכל צופים. נכון. זה לא המדינה שלהם. בדיוק. עכשיו, ברגע שהם לא צופים, אני חושב שיש איזשהו פחד קמאי שבסופו של דבר הם יכתיבו את דרכה של המדינה והריבונות היהודית תתכופף או, או אולי אפילו תיפגם ופשוט לא תהיה שלמה. אני חושב שראינו את זה, ראינו דוגמה לזה בכל הדיון על שילוב עבאס ורע"מ בממשלה כן או לא, שכמובן בהתחלה זה היה נידוי מוחלט, אחרי זה שקלו את זה כשנתניהו עצמו שקל את זה, זה פתאום קיבל איזשהו הכשר, כן? אבל כשזה בוצע, גם כן היה כל הזמן... רינונים על כך שבעצם עבאס קובע את דרכה של כל הממשלה, כי הוא האצבע ה-61, ולכאורה המשמעות העמוקה של זה שהריבונות היהודית לא מלאה, היהודים לא שולטים לגמרי כי הם תלויים באזרחים שאינם יהודים. זה החשש אני חושב. אני חושב שהוא יושב על מקומות אמיתיים, אני לא חושב שזה רק שנאה או רק גזענות, יש פה מקום אמיתי של עם שרוצה את ריבונותו בארצו. אני חושב שהוא מוגזם ומגוחך. אבל אני לא חושב שאפשר לפתור אותו כגזענות גרידה. יש חוק אחד שתמיד מעלים אותו כשאני משתתף בדיונים אודות מדינה יהודית או מדינת כל אזרחיה, והיא חוק השבות. וזה מאוד מעניין שברק אמר, הרי האם חוק השבות מפלה? כן. האם זה אפליה בסיסית ופוגע בשוויון או אפילו בכבוד אדם וחירותו? ו... יש שם פחד, האם אנחנו נאבד את הרוב? זו נקודה שאני יכול להבין אותו, שמישהו אומר, הנה, אנחנו נאבד את הרוב, אנחנו, זה כבר לא הבית הלאומי של העם היהודי, אבל ברק, אני זוכר, פסק בפסיקה מאוד מפורסמת, שיש לך חובה לכבד כבוד אדם וחירותו של כל אחד שהוא אזרח כאן, אבל אין לך חובה לקבל אנשים שאינם אזרחים של המדינה באופן שווה. ודרך אגב, כל מדינה בעולם, מפלה בנוגע למי היא נכון. מחלקת האזרחות שלה. עכשיו, יש בעיה, אין ספק שחוק האזרחות צריכה לעבור שינוי. אבל התחושה כאילו יש עכשיו מיליוני אנשים, מסות, שעכשיו ישנו את כל המפה הלאומית שלנו. אני לא יודע אם יש פה גזענות, יש פה איזשהי פחד. אתה קראת לו פחד קמאי, אני חושב שאנחנו עוד לא התרגלנו ללאומיות שלנו. ולכן אנחנו מגינים עליו. גם אמרת, אנחנו, אחת הזהויות שלנו להיות קורבנות. הלאומיות היהודית ניצחה, אבל אנחנו לא מפנימים את זה כניצחון. הידיד שלי, מוחמד הראשה, תמיד היה נוהג לומר שהיהודים הם רוב שמתנהגים כמיעוט, והערבים הישראלים הם מיעוט שמתנהגים כרוב, אבל אנחנו רוב שחושבים על עצמנו כמיעוט. אני חושב שיש הרבה מקום. אם חוק השבות לא נמצא בסכנה, הרי לא כל... לא יהודי שמגיע לפה, ולא כל חתונה שישראל ערבי יעשה עם איחוד משפחות עם פלסטיני ביהודה ושומרון, פתאום יביא לשינוי טוטאלי באיזונים שלנו. יש איזה פחד דמוגרפי שאנחנו שכחנו שניצחנו. כן. הפחד הזה גם קשור באמת לזהות שלנו כקורבנות, לה... להזדהות שלנו כקודם כל אנשים שרודפים אחריהם כל הזמן. אני חושב אבל, אני אגיד שני דברים. א', חוק השבות קודם כל בא מבחינתי לדאוג ליהודים נרדפים אפרופו ברחבי העולם זאת אומרת אנחנו אומרים כל יהודי שזקוק לזה יכול לעלות לארץ ובמובן הזה יש פה הצדקה שגם באמת תלויה בהיסטוריה הספציפית של העם היהודי שהוא עם שהיה נרדף לאור הרבה מההיסטוריה לא כל ההיסטוריה ו... ואנחנו חייבים את זה, לכאורה. אפשר אפילו להגיד שיש חוקים דומים לזה שמזמינים אנשים להתאזרח על בסיס אתני, נגיד, כן, לגרמניה היה חוק כזה, יש ארצות שיש להם את החוק הזה. ואפשר אפילו להגיד שגם אם החוק שלנו הוא קצת יותר מפלה, שוב, יש איזושהי הצדקה מעצם ההיסטוריה. שבמסגרתה היהודים הגיעו לארץ מכל מיני תפוצות. זאת אומרת, אנחנו עם שהיה פה לפני אלפיים שנה, שהיו פה שרידים שלו, אבל רוב העם, רוב רובו המוחלט של העם, לא היה בארץ. ולכן שוב, יש איזושהי הצדקה. לבד מחוק השבות, צריך שיהיה חוק אזרחות נורמלי. אני מכיר אדם שהייתה לו חברה הולנדית, שהייתה ציונית. וכל רמ"ח ושסה איבריה, ומאוד רצתה להתאזרח בישראל, גם כאת בת זוג של מישהו, כן? והיא לא הצליחה. הבירוקרטיה שדורשים. בלתי אפשרי. ואת זה צריך לתקן, זה בוודאי צריך לתקן. והיכולת שלנו, הפחד הזה, הקורבנות הזאת, אנחנו, הרי בחוק כבוד אדם וחירותו, הוסיפו את הסעיף על כך שמדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. אי אפשר להיות מדינה דמוקרטית עם כמות הפחד הזאת. ואתה יודע מה? גם עם חוק השבות, לפי ברק הוא כשר לחלוטין. גם אם אתה אומר הוא כשר ב-90 אחוז, אבל בגלל שאתה לא הגעת לרף השוויון במקום אחד, ואתה עושה איזה יוצא מן הכלל, ואתה נותן לו איזה הסבר היסטורי, אתה מצדיק אותו. אתה אומר, בהיסטוריה הזאת של העם היהודי עכשיו, ובמציאות של האנטישמיות בעולם, אני צריך להיות מדינה שמאפשר לכל יהודי שצריך לבוא לפה. גם אם זה לא מושלם, זה מובן. אבל ברגע שאתה כבר מגדיר את עצמך כחוטא מבחינת השוויון, אז אתה אומר, אני יכול להמשיך לחטוא. אז אני לא מחלק את המשאבים, אני לא מחלק את התקציבים, אני לא בונה ערים, אין לי בינוי ואין לי תקציבים וחינוך וכל השלבים האלו. כמו ברגע שאתה אומר, הנה אני לא מושלם, אז אני אפילו לא צריך לשאוף להיות מדינת כל אזרחיה. הרי אפשר היה להיות מדינת כל אזרחיה. עם איזשהו תיקון קטן להיסטוריה של העם היהודי. אתה הופך את העבירה להרגל ו... למכשיר של כל דבר אחר. בגלל שאני לא טהור... אז יאללה, לא משנה. כן. ואז מגיע חוק הלאום, שמעגן בפועל את העליונות של היהודים ש... במדינה הזאת. עכשיו האלה. קוראים לביטולה. שמעתי אתמול את כן. ליברמן, או צריכים לבטל אותו. ליברמן לתק... אמר, באמת. ליברמן וואו. אמר, צריכים לבטל, וואו. זה מאוד מעניין. כן. מה הבעיה הכי גדולה? בשבילך אני... בחוק הלאום. חוק הלאום, אני לא חושב שצריך לבטל אותו, אני לא חושב שהוא כל כך נורא. אני חושב שיש בו דברים שהם קודם כל בסדר גמור, נגיד ההכרזה על כך שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. אין לי שום בעיה עם זה, זה נכון. מה שחסר בחוק הלאום, יש בו כמה סעיפים בעייתיים, אבל הדבר העיקרי שחסר בו מבחינתי זה ההדגשה הפשוטה שמדינת ישראל תקיים שוויון אזרחי, תרבותי וחברתי גמור לכל אזרחיה. זה הכל. שוויון, הערך הבסיסי התוספת הזה. התוספת שבני בגין ביקש. נכון, נכון. בני בגין ניסח את חוק הלאום, נדמה לי, הכי בתמצות. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, המקיימת שוויון זכויות מלא לכל אזרחיה. משפט אחד שמכסה הכל. ככה צריך להיות. עכשיו, אין ספק, זה חלק מהפחד שלנו. ודרך אגב, הפחד משוויון הוא לא רק משוויון כלפי האזרחים הפלסטינים הישראלים, אלא הוא גם של המפלגות החרדיות משוויון דתי לכל זרם וזרם. באמת, אפשר לומר שחוק הלאום הוא עוד שלב בדרך לעיגון חוסר שוויון או עליונות באופן כללי בכל רחבי המרחב הציבורי הישראלי, שהקצה העליון שלה הוא הגבר היהודי האורתודוקסי, כן? הוא מקבל את כל הזכויות, לא מכניסים לו חמץ לבית חולים בפסח, יש לו תחבורה שמתאימה לו, אבל לא מתאימה לאחרים, תחבורה ציבורית, והכל, כן? ברור, ברור. וכל השאר, נשים ולהט"בים ולא יהודים בוודאי, הם במדרג הזה. אתה יודע, זה היה יותר קל כשהיה חוק כבוד אדם וחירותו, ולא יצרו חוק יסוד שוויון. כשאתה רק רואה חוק כבוד אדם וחירותו, אוקיי, זה לא שלם, אבל זה שלושת רבעי הדרך, ושופטי בית המשפט העליון מנסים למקסם אותו, אבל כשאתה רואה את חוק הלאום נכון. הזה, אתה רואה מה שחסר. בדיוק. מה שחסר, זועק. עוד דבר שאני רואה שחסר, יש פה סעיף מרתק. שמקשר בין מדינת ישראל ליהודי העולם, שהמדינה תשקוד על הבטחת שלומם של בני העם היהודי, המדינה תפעל בתפוצות לשימור הזיקה בין המדינה לבין העם היהודי, המדינה תפעל לשימור המורשת <אח> התרבותית. כל זה, הדאגה הזאת, שוב, הוא מאוד מובן. אני רוצה שבמדינת הלאום של העם היהודי, מדינת ישראל לא שייכת רק ליהודים הישראלים, היא גם, יש לנו קשר לעם היהודי בכלל, אבל שוב, הדאגה הזאת, שלושת התי סעיפים שאומרים, יש לנו קשר, אבל מה הקשר שלך עם 20 מהאזרחים שלך? ופה הזעקה של הדרוזים, הזעקה של הבדואים. אני לא יודע אם הערבי, הפלסטיני, הישראלי, האם קולו מספיק נשמע, הוא זועק. אני בטוח שחלק מהם זועקים. החוק הזה יוצר מצב שבו אנשים פשוט שקופים. זה כן. ה... אני דואג ליהודים, בין אם אזרחים לא, ובין אם ספ... לא אזרחים. סעיף 7 גם אומר שהמדינה רואה בפיתוח התיישבות יהודית ערך לאומי, ותפעל על מנת לעודד ולקדם, שזה במנוגד, במפורש למגילת העצמאות, שבה כתוב שמדינת ישראל תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל יושביה. עכשיו, אתה יודע מה פה ציני? הרי התיישבות יהודית הוא ערך. אבל זה שוב, אתה לא הפנמת שעכשיו אתה ריבון. כן, אנחנו רוצים התיישבות יהודית במלחמת הקיום של הציונות. עכשיו אתה ריבון, אתה צריך להיות מחויב להתיישבות באגוד, של אתה, כל אדם. אתה, ואדם. אתה מתנהג עדיין כמו מיעוט. הרי כל חוק הלאום משתמש בטריק הזה שאתה דיברת עליו עכשיו, של איך אתה יכול להתנגד לזה אם אתה ציוני? מה, אתה אנטי-ציוני, אנחנו בסך הכל מעגנים. הכל זה זה, אבל באמת מתוך חוסר הבנה שאנחנו עכשיו האחראים, אנחנו עכשיו הריבון. והרי כל הציונות נועדה כדי שנגיע למקום הזה שאנחנו... אנחנו הריבון ואנחנו מתווים את דרכה של המדינה, אבל כאשר אנחנו הריבון זה לא יכול להיות רק לטובת אזרחיה היהודים של המדינה. חלק מלהיות מלה ריבון זה לדאוג לכל האזרחים. קראנו לפרק הזה מדינה יהודית או מדינת כל קורבנותיה, ועכשיו הזעקה של הילדים, הזעקה של הציבור הדרוזי, הזעקה של ציבור שנפגע והוא אזרח ישראלי באופן מלא, אבל יש נוסח אחר, וזה מדינת יהודית או מדינת כל משרתיה. וסביב הדבר הזה היה רצון להחריג את הדרוזים. לא הקורבנות במגרש הכדורגל במג'דל שמס, אלא הקורבנות של החיילים שנלחמים איתנו כתף על כתף. בעזה. בעזה או בכל מקום אחר, אבל במיוחד בעזה, הרי הציבור הדרוזי, הם משרתים כמעט באופן מלא. Okay. אז יש רצון להחריג את הדרוזים. בגלל שאנחנו נהיה מדינה יהודית ומדינת כל משרתיה. פה אני חושב שזה מבטא ערך רפובליקאי, לא המפלגה בארצות הברית אלא השיטה, מאוד בסיסי של הרפובליקה, הרס פובליקה, הדבר הציבורי הוא של כולנו, כולנו תורמים לפיתוחו, לשיפורו, לשכלולו, זה מה שאנחנו עושים כאזרחים, כן? וזו חובתנו וזו זכותנו. ומי שנותן מעצמו... אמור לקבל יותר, כן? אז זה ערך שהוא מוכר והוא ידוע. ייתנו, יקבלו. ויש בו גם טעם, במובן הזה שאתה רוצה לעודד אזרחים לתרום למדינה, ואתה רוצה שזה יהיה אתוס, כי מדינה חייבת את אזרחים שיתרמו לה. כמובן אבל שזה לא יכול לבוא על חשבון הבסיס הליברלי הפשוט של לכל אזרח יש זכויות. לכל אזרח מגיע זכויות, לא משנה אם הוא לא תורם, כן? זה לא משנה כמה הוא תורם ואיך הוא תורם. במובן הזה, הרי אם זה מדינת כל משרתיה. האם אנחנו נחריג את החרדים ונגיד שהם לא יקבלו א', ב', ב ג', בג בגלל שהם לא משרתים? זה ודאי לא הגיוני. בקיצור... אז 아... ההפעלה הזאת של ייתנו, יקבלו, לא ייתנו, לא יקבלו, גם שם יש את ההפליה היסודית הזאת. זה גם חלק מהוויכוח. את אתה מסכים שזה לגיטימי שמדינה תדרוש שירות וגם שהיא תיתן איזושהי העדפה. למישהו שתורם. אבל צריכים להבחין באופן ברור בין העדפה. מישהו שמשרת, יכול להיות שיקבל מלגה לאוניברסיטה. מי שמשרת, יכול להיות שיקבל הלוואה לקניית דירה. אבל צריכים להיות סך של זכויות יסוד לחינוך, זכויות של בריאות, לפיתוח, לערים חדשות, לתחבורה, לפיתוח עירוני, שבו אני כאזרח, לא משנה מה אני נותן, המשמעות של אזרחות הוא שיש מינימום שאני מקבל. ופה, בהחת. לא יכול להיות שהמדינה תסלול כביש אל הבית שלי או תשים עמוד חשמל עם אור בלילה רק אם אני משרת בצבא, זה לא יכול אם... להיות. אלא אם כן, זה תלוי, אפשר אם אתה מצביע בשביל מישהו מסוים של שרת התחבורה. כן, כן. נכון, ברור. <laughs> כן. <laughs> לא, אז יש לך שני עמודי תאורה, כן. <laughs> באמת הסכנה היא בצד של חלק מהאנשים שרוצים לתקן את חוק הלאום, זה שהם יתפתו לתקן אותו כך שהוא יחריג את הדרוזים, כן? אבל לא יכלול עדיין את כל אזרחיה. ואז עשינו משהו יותר גרוע, כי עוד פעם... אישררנו. עכשיו בכוונה, כן, אז, בכוונה אנחנו מפלים הנה, את הערבים. הנה, זו מדינה יהודית, בין אם אתה משרת ובין אם אתה לא משרת, ואם אתה לא יהודי ואתה משרת, אז אתה נכנס. קנית כרטיס כניסה. קנית כרטיס כניסה שעוקף את היהדות שלך. טוב את לה, חוסר היהדות. יש דרך אחרת, אבל זה משהו מאוד מעוות בתודעה האזרחית שלנו. נכון. אז איך מתקנים את זה, לדעתך? אני באמת, סך הכל שמח מהשיח הציבורי סביב חוק הלאום, כי יש הרבה אנשים שבאמת מבינים שיש פה בעיה. מבינים שיש פה בעיה עמוקה, וגם באמת, אם מסתכלים, יש הרי חוקי לאום שכאלה במדינות אחרות, זה לא דבר שלא נשמע עליו, אבל אין חוק לאום שאין בו את אותו משפט שדיברנו עליו קודם, של שוויון זכויות אזרחי מלא לכל אזרחי המדינה. זה חייב להיות. והסעיף שאתה הצטת בחוק הלאום, על המדינה רואה בפיתוח התיישבות יהודית ערך לאומי. הוא אחד הנושאים שלא מדברים עליהם מספיק, אבל הוא אחד הנושאים הכי גורליים בשביל הציבור הישראלי הערבי הפלסטיני. אתה יודע, כשיש פיתוח עירוני, כלומר, קורה ביפו, ועכשיו מפתחים וערך הדירות עולה, ועכשיו יפו הוא חלק מתל אביב, ויוקר המחיה, והאזרחים... שנולדו שם, לא יכולים לקנות דירות לילדים שלהם, או הם מוכרים את הדירות, לאן הם ילכו? כשיש יהודי שגר ביפו, ויפו עוברת עכשיו פיתוח עירוני, הוא יכול לבוא, הנה, אני עובר לבת ים, אני עובר לחולון, אני עובר לראשון לציון. אבל אתה, ערבי, תושב יפו, לאן אתה עובר? תאורטית אתה יכול, אבל אז אתה נתקל בבעיות של אנשים לא יזכרו לך דירה. <אח> כמה ערים חדשות... נבנו מקום המדינה לאזרחים הלא יהודים במדינה. כמה ערים מעורבות, והרי יש גם פה, יש כל מיני ניסיונות ליצור מצב שבו כן, אני לא רוצה ערבים בשכונה שלי וכדומה. ואז אתה יוצר, כשאתה אומר כן, התיישבות יהודית הוא ערך. אז 20% מהעם, איפה הם? והדברים הכי בסיסיים, היכולת של להתפתח. אז הם מתפתחים בלי אישורי בנייה, ואז אתה קורא להם מפירי חוק, ואז אתה הורס את הבניינים. המעגל הזה צריך להסתיים, וזה לא צריך להיות תלוי באם אתה קורבן או אם אתה מדינת כל משרתיה. נכון, בוודאי. באמת חסר פה בסיס ליברלי מאוד מאוד יסודי של שוויון אזרחי בסיסי. הייתה יומרה לזה, ואנחנו איבדנו את זה לאט לאט בעיקר בשנים האחרונות, על רקע הממשלות האחרונות, על רקע הקשיים שאנחנו נתקלים בהם. אני מקווה שחלק מהתיקון שיבוא, בעזרת השם, עם הממשלה הבאה, יהיה גם ההכרה בזה ש... שאנחנו חייבים לעמוד בסטנדרטים המינימליים האלה, כן, של שוויון אזרחי. אני חושב גם שחלק מהאתגר, ואני יודע שזה ויכוח מאוד עמוק בתוך החברה הישראלית-ערבית הפלסטינית, השותפות בממשלה... צריכה להיות גם נתון. אז אותו ליברמן שאומר, צריכים לבטל את חוק הלאום, הוא גם זה אומר שהממשלה הבאה צריכה להיות ממשלה ציונית. גם השיחה הזאת, אתה יודע, מתוך מלחמה אתה גם מחפש מי לויאלי לא רק לך. מי מתחת לאלונקה, ואז הדרוזים מתחת לאלונקה, אבל יש פה אי עקביות כזאת. והמלחמה, אני חושב שלפני שנה היינו יותר קרובים לכך. היה דיון אודות מה זה מדינה יהודית ודמוקרטית, והתחילו לדבר על זכויות יסוד והיה תובנה. המלחמה, והפחד, והקורבנות צמצמה באופן מאוד עמוק את התודעה. בשאלה של ישראל של מחר, אחד האתגרים הגדולים הוא איך אנחנו חוזרים מהבחינה הזאת לשיח הרחב הזה. באמת, אני חושב שהייתה הצטמצמות, הייתה התכווצות סביב הזהות היהודית שלנו, הזהות המפוחדת, כן, הקורבנית. יהיה קשה לצאת מזה על רקע הטראומה שעברנו, אבל אני חושב שלא ייתכן תיקון בלי זה. אנחנו נחיה חייבים לאמץ זהות יהודית רחבה, שמכירה, יהיה לכם כגר, כאזרח, בסוף אנחנו נהיה חייבים להגיע לזהות היהודית הזאת. Oh, חוק אחד יהיה לכם, לא כגר, כאזרח. לאזרח והאזרח, כמובן. <laughs> לאזרח, <laughs> לאזרח והאזרח. בשפה מודרנית, בוודאי. לא יהיה לנו את התמונת הניצחון ששאפנו לו, אבל השאלה היא, אם היה תמונת ניצחון, היינו יכולים להגיד, הנה ניצחנו. אבל כשאתה נשאר בתוך הקורבנות הזאת, הכוחות הלאומנים יילחמו כנגד זה. נכון. השאלה היא אם המוות של 12 הילדים האלו יוכלים להביא לתיקון עמוק. לא רק לתיקון למדינת כל קורבנותיה, אלא להתחלה של הכרה שמדינה יהודית צריכה לשקוד על שלומם של כל אזרחיה. הלוואי. הלוואי. תומר, תודה רבה לך. תודה רבה. מאזינות ומאזינים, אנחנו מודים לכם שהזנתם לנו. אתם יכולים לעקוב אחרינו בכל המסגרות של פודקאסטים והסקטים נשמעים. אתם גם יכולים להמליץ על הפודקאסט ככה שיותר אנשים יוכלו להאזין לנו, ונשתמע בשבוע הבא. בשורות טובות.